קמתי בלילה, אני לא מצליח לישון, כאילו יש עוד, מה אני עושה? אז יש המון דברים שאפשר, אבל נגיד אם אתה מתעורר בלילה, ואתה לא מצליח, קודם כל שאתה מתעורר צריך להרגיע את עצמך. אתה צריך להגיד לעצמך, עמית, התעוררתי, הכל בסדר, אתה תכף תחזור לישון. כמו עם הילדים, כשהילד שלך מתעורר בלילה, כשהיה קטן, אז אתה ניגש אליו ואתה אומר לו, מאמי, שים ראש, הכל בסדר, אתה תכף תחזור לישון. את אותו דבר שכל אחד ואחד מאיתנו כהורה היה עושה לילד שלנו, אז כשאנחנו מתעוררים בלילה אנחנו נבהלים. התעוררתי, עכשיו אני לא ארדם. וזה בדיוק הפוך. לחץ הוא כמעט האויב העיקרי של השינה. סטרס, עוררות, והרבה פעמים אנשים, אני תמיד מסביר להם אצלי בקליניקה, זה. כשאני מגיע הביתה עייף וישנוני ורוצה ללכת לישון בלילה, הדבר היחידי כמעט שמונע ממני זה העוררות. וכל עוד הן מתנגשות, זה שני וקטורים מנוגדים שלא נותנים לנו להירדם. 4 שאלות. נורא פשוטות שיעזרו לך לדעת האם אתה ישן טוב או לא. שלום לכל המאזינות והמאזינים, אנחנו בפודקאסט עולם המים, ועוד פרק סופר חשוב ל-well-being שלכם, לחיים שלכם, לזה שתוכלו להתאמן, שלא תהיו עצבניים. אנחנו בפרק השני, יחד עם דוקטור עמית גרין, מומחה לשינה. דיברנו על ספורטאים, ממש בפרק הקודם, טיפה, איך לא להיפצע, את כל ההשלכות של השינה, והפעם אנחנו רוצים לדבר על הפרעות שינה. בואו נתחיל ישר באמת, איך אני מזהה הפרעת שינה, כי זה משפיע עלינו במיוחד בתקופה הזאת, מלחמה, סטרס, חדשות, עסקים שנופלים, מפונים. אנחנו בעצם במדינה בהפרעה, אפשר להגיד. כן ולא. אז קודם כל, מה זה אומר הפרעת שינה? נתחיל ככה ישר בהפרעת שינה, ואז נלך באמת לכל הגילאים, כי כל אחד זה משפיע לו בצורה טיפה אחרת. אז ננסה לעשות סדר. כמו שאנחנו מדברים על הפרעות שינה, צריך לדעת שיש למעלה מ-107 הפרעות שינה שונות. אנחנו לא נדבר על כל ה-107. נדבר בגדול על הדברים העיקריים. ומה שהזכרת זה באמת, זה הפרעה אולי הכי מרכזית של, בעולם השינה, זה נקרא נדודי שינה, אינסומניה. זה הפרעה של סטרס בעצם. מה זה הפרעה של סטרס? או בוא נגיד קודם כל מה זה נדודי שינה. נדודי שינה זה קשיי הרדמות והתעוררויות בלילה. זאת אומרת, יש אנשים שקשה להם להירדם, נכנסים למיטה ולוקח להם חצי שעה, שעה, שעתיים להירדם. זה סוג אחד של אינסומניה, יש סוג של... ושם אתה גם תיתן לנו טיפים יותר מאוחר, ממש מה לעשות לכל שלב. סוג השני זה שאנשים מתעוררים בלילה, ולוקח להם הרבה זמן להירדם. נקודה חשובה לדעת, כולם מתעוררים בלילה. אתה מתעורר בלילה, אני מתעורר בלילה, כולם מתעוררים בלילה, 6, 8, 10 פעמים. כל פעם שאנחנו לדוגמה משנים תנוחה, אנחנו מתעוררים. אבל כשההתעוררות האלה הן קצרות, של חצי דקה, דקה, אפילו 2 דקות, זה לא מעניין, זה גם לא משמעותי מבחינת הזמן, וזה גם לא נזכר, כי אין לזה משמעות. אבל כשאנחנו מתעוררים ולוקח לנו חצי שעה, שעה להירדם, זה כבר מתחיל להיות בעיה. אנחנו מסתובבים וקמים, ואז הולכים לשירותים, ואז לפעמים אנחנו עושים טעות, מסתכלים על השעון, פותחים טלפון. אז קוראים 2 דברים. אחד, זה שאנחנו מאבדים זמן שינה, זאת אומרת, מספיק תעוררות 2 כאלה ארוכות של שעה, שעתיים, שאנחנו כבר מאבדים הרבה זמן שינה. והדבר השני שהכי קשה לנו, זה נורא מתסכל אותנו. אתה יכול לשכב במיטה שלך, ליד הבת זוג שלך, הילדים בבית, הכל כאילו נראה בסדר, מרגישים נורא בודדים. זה אחד החוויות שאני שומע כמעט מכל המטופלים והמטופלות אצלי בקליניקה, מרגישים נורא בודדים. למרות שאתה בבית שלך, עם הבת זוג, עם הבן זוג, עם הילדים, עם הכלב, ואנחנו מרגישים נורא לבד. והסוג השלישי זה התעוררות מוקדמת, זאת אומרת שאנחנו יכולים לקום נגיד ב7-8 בבוקר, אנחנו מתעוררים אבל ב3-4-5, ולא מצליחים בכלל לחזור לישון. קצת דומה לסוג השני. אז זה ההגדרה של נדודי שינה, או קושי בהירדמות, או התעוררות בלילה. אבל בעצם מי שמגיע אליך בכלל, גם בסמנכ"ל מחקר ופיתוח, מי שמגיע אליך בכלל, ואתה כאילו בודק, זה אנשים שזה מפריע להם לתפקוד היומיומי, נכון? הם יותר עצבניים, הם יותר חולים, המערכת החיסונית שלהם, הם לא מצליחים גם להתאמן, הביצועים שלהם יורדים. הם מגיעים, אז כאילו... מי שמגיע זה לא משהו יותר קיצוני, או שהם פשוט אנשים מרגישים שהם לא ישנים, וזה מפריע להם בתפקוד היומיומי, ואז הם מגיעים.
אז כן, יש מצבים קיצוניים כבר שמגיעים, אבל גם מגיעים אנשים שבסך הכל מתפקדים בחיים, עובדים, לומדים, בצבא, אבל איכות חיים שלהם והתפקוד שלהם נפגע. וחשוב להבין, נדודי שינה זה הפרעת עוררות. מה זאת אומרת הפרעת עוררות? זה עוררות יתר פסיכולוגית, רגשית. זה מתחיל מדריכות, יש אנשים שהם דרוכים יותר, מחשבות, דאגות, זה יכול להיות מחשבות על דברים, מה קורה במדינה, או מצב כלכלי, או זוגי, או עם הילדים, או כל דבר. זאת אומרת, מחשבות, דאגות, דריכות, מתח, לחץ, חרדה, דיכאון, זאת אומרת, במקרים היותר קשים. אבל העוררות הפסיכולוגית, הרגשית הזאת, היא לא מרחפת בחדר שינה, אלא היא מתרגמת אצלנו בגוף, בעצם לעוררות פיזיולוגית. כאילו בעצם אני לא בסדר, אני משהו לא בסדר, כי אתה אמרת זה גם אנחנו כאילו לבד במקום נכון. הזה. ואז העוררות פסיכולוגית מייצרת עוררות פיזיולוגית, והעוררות הפיזיולוגית הזאת בעצם מונעת מאיתנו או להירדם, או אנחנו מצליחים להירדם, אבל אנחנו מתעוררים בתחושה של לחץ, של עוררות, של חרדה. זה הסיפור של נדודי שינה. זאת אומרת, יכול להיות גם מצב שמישהו סתם מרגיש שהוא לא ישן, ובעצם הוא ישן בסדר? זה גם קורה, נכון? יש כזה מצב, זה לא כל כך משנה. אם החוויה שלך היא שלא ישנת, זו הבעיה. לפעמים מגיעים אליי אנשים, אומרים לי, כבר 3 חודשים לא ישנתי. עכשיו, ברור לי, כי אני יודע שסי גינס, או התיעוד המוכח של ללא שינה הוא 11 יממות בערך. בחור צעיר בשנות ה-60 של המאה הקודמת, בארצות הברית, הצליחו לתעד כמעט 11 יממות שהוא לא ישן. אז ברור לי שכשמי שנכנסת אליי לקליניקה ואומרת 3 חודשים לא ישנתי, ברור לי שהיא ישנה, אבל ברור לי שהיא שינה גרוע. וזה לא משנה, גם לכן כל השעונים והניטורים האלה הם פחות משמעותיים, יותר חשוב לי החוויה הסובייקטיבית. כי זה בדיוק הנקודה שאצל כל אחד ואחת מאיתנו הזמן שינה או הצורך בשינה קצת שונה. יש הבדלים בין אנשים. אז אחד יכול לתפקד טוב מאוד עם 6 או 6.5 שעות, ואחד צריך 7 שעות, וצריך למצוא את הנקודת איזון שמתאימה וטובה לכל אחד ואחת. אנחנו גם לא רוצים, כאילו אני אומר, כאילו בגלל שמישהו לא ישן, ישר ללכת וטיפולים, וזה רק הדבר הזה יכול לגרום לסוג של חרדה, נכון? זאת אומרת, אנחנו רוצים לקבל היום ממש כמה טיפים, כן להתמודד עם זה, ובמקרים מסוימים, כשזה ממש פוגע לנו בחיים, ללכת אז מתי אנחנו עושים את השיפטינג הזה, אחרי כל הטיפים, ממש לטיפול, כי זה פוגע בחיים. 4 שאלות. נורא פשוטות, שיעזרו לך לדעת האם אתה ישן טוב או לא. שאלה ראשונה, האם אני מצליח להירדם תוך 20-30 דקות? לפעמים מגיעים על האנשים, אומרים לי, לוקח לי הרבה זמן להירדם. כמה זמן? רבע שעה, 20 דקות. אז אני אומר להם, זה בסדר, זה נורמלי, זה תקין. באמת, לא צריך. אז אם אתה מצליח להירדם תוך 20-30 דקות, אתה בסדר. הדבר השני, אם יש לך חוויה של שינה רציפה. אמרנו קודם, אפשר להתעורר בלילה, גם אם אתה קם, הולך, משתין, חוזר ונרדם, אין עם זה שום בעיה, זה בסדר. גם אם אתה מתעורר כמה פעמים ומצליח לחזור לישון תוך 1-2 זה בסדר. אבל אם כבר יש התעוררויות ארוכות, זה כבר בעיה. הדבר השלישי זה האם אתה קם בבוקר עם תחושה רעננה. זאת אומרת, אמרנו כבר קודם שאנחנו ישנים בעצם כדי להטעין, למלא את הגוף באנרגיה, בכוח. אם אני קם בבוקר ואין לי אנרגיה ואני עייף, אני גמור, אני לא רענן, אז כנראה משהו לא בסדר. והדבר האחרון זה האם אני ישנוני במהלך היום. השינה אמורה להטעין אותי, זה כמו סוללה, זה אמור להחזיק כל היום עד הערב, לילה, ואז אני שוב אמור להרגיש עייף ישנוני. אז אם יש בעיה עם אחת מהשאלות האלה, כדאי לפנות לקבל בעצם ייעוץ, ואז לבדוק האם צריך לטפל. לנדודי שינה בגדול יש 2 טיפולים. אם יש לי כבר בעיה של קושי בהירדמות או התעוררות בלילה, יש 2 טיפולים. טיפול אחד, והוא הטיפול שבעצם אמור להיות הקו הראשון שאנחנו מטפלים בנדודי שינה, נקרא CBTI. זה טיפול התנהגותי, קוגניטיבי לנדודי שינה. זה טיפול פסיכולוגי קצר, בדרך כלל 6-8 מפגשים. איך זה ראשי תיבות באנגלית? Cognitive Behavioral Therapy for Insomnia. אז זה טיפול קצר, 6-8 מפגשים, זה לא עכשיו טיפול פסיכולוגי של 1-2, זה טיפול שהוא מאוד ממוקד ועובד על 2 מישורים. מישור אחד זה מישור התנהגותי. כל מיני דברים של עשה ואל תעשה, בעצם כדי לשמור על השינה שלך או לא לעשות דברים לא טובים. לדוגמה, אמרת קודם שאתה שוכב ומתגלגל שעות במיטה, אז אני קורא לזה, זה להיות שיפוד שווארמה.
לפעמים צריך להסביר את זה לאנשים, אני שואל אותם מה עשית, כי אומרים לי לא ישנתי איתו, מה עשית? שכבתי במיטה, מה עשית? ניסיתי לישון 3 שעות. לא מנסים לישון 3 שעות, אתה הופך להיות שיפוד שווארמה, אתה מסתובב במיטה שלך כמו שיפוד, מתבשל במיץ של עצמך, בתסכול, בכעס, והדבר הזה רק הורס לך את השינה ופוגע בסיכוי שלך להירדם ולישון טוב בלילות הבאים. אז במקרה הזה הרבה פעמים ממליץ לאנשים אחרי חצי שעה, 45 דקות, אולי שעה לצאת מהמיטה ולעשות כמו הפסקה, איזשהו ברייק, לא לנסות משהו שמתסכל אותך בלי להצליח, אלא אתה מנסה חצי שעה, עושה איזושהי הפסקה, ואז חוזר לנסות עוד פעם. אני מדי פעם עוד פעם, זה בתקופות סטרס שאני באובר משימות, אני כאילו יוצא החוצה עם הטלפון, מקליט את כל המשימות, say and send, כאילו שולח לי, כדי שזה ישחרר לי, אני מרגיש שאני כאילו פשוט כל הזמן חושב על מה לעשות, איך לכתוב, איזה דברים, איזה זה. זה עוזר לי, אבל לא כאילו... עוד לא לגמרי. שום דבר הוא לא פתרון קסם. אין פתרון שהוא 100% הצלחה. צריך לדעת שזה תהליך. אז קמתי בלילה, אני לא מצליח לישון. כאילו יש עוד, מה אני עושה? אז יש המון דברים שאפשר, אבל נגיד אם אתה מתעורר בלילה, ואתה לא מצליח, קודם כל שאתה מתעורר, צריך להרגיע את עצמך. אתה צריך להגיד לעצמך, עמית, התעוררתי, הכל בסדר, אתה תכף תחזור לישון. כמו עם הילדים. כשהילד שלך מתעורר בלילה, כשהיה קטן, אז אתה ניגש אליו ואתה אומר לו, מאמי, שים ראש, הכל בסדר, אתה תכף תחזור לישון. את אותו דבר שכל אחד ואחד מאיתנו כהורה היה עושה לילד שלנו, אז כשאנחנו מתעוררים בלילה, אנחנו נבהלים. התעוררתי, עכשיו אני לא ארדם. וזה בדיוק הפוך. זה כאילו, תיגש לילד שלך ותגיד לו, מה התעוררת? עכשיו אתה לא תירדם, אתה מחר לא תצליח במבחן, והוא ייכנס להיסטריה ויתחיל לבכות. אבל אנחנו עושים את זה לעצמנו כל לילה מחדש. אז מה שאתה צריך להגיד לעצמך זה, הכל בסדר, התעוררתי, אני תכף יחזור לישון, עכשיו 2, יש לי עוד 3, 4, 5 שעות עד שאני צריך לקום, תצום עיניים, תנסה להירדם. אז זה דבר ראשון, זה כאילו השינוי התפיסתי הזה שאנחנו צריכים לעשות. יש גם כל מיני טכניקות של דמיון מודרך ושל נשימות, וזה קצת להוריד את הלחץ, את הסטרס. אז בוא נמשיך עם זה, כאילו, אני קמתי בלילה, אני חושב שהרבה מהחבר'ה, ספורטאים, שחיינים, מנהלים שישמעו אותנו, יקומו בלילה, תן לי איזה כמה דברים שכדאי לי לעשות, באמצע 2 בלילה. אני קורא לזה תרגילי הירדמות. אוקיי, תרגילי הירדמות. לא עושים אותם יותר מנגיד חצי שעה. למה? זה כמו חדר כושר. אתה לא הולך עכשיו ומרים משקולות חצי שעה בלי הפסקה, כי זה או חסר אפקטיביות, או שזה סתם מתסכל אותך שאתה עושה משהו בלי להצליח. תרגיל ראשון, בוא נעשה תרגילי נשימה. נשימה היא תהליך מאוד מרגיע, משהו נעים, עושה גם ביו-פידבק, מוריד את העוררות של הגוף. הכי פשוט בעולם. 37 נשימות. תשכב במיטה, איך שנוח לך. תוך כדי, כאילו, ליד אשתי, תמי. בדיוק, התעוררת. קודם כל, אתה אומר לעצמך, התעוררתי, הכל בסדר, תירגע, אתה תכף תירדם, הכל בסדר, עצום עיניים. עכשיו, אחרי שעצמת את העיניים, אתה אומר, יאללה, בוא נעשה תרגילי הירדמות. שחרר את הראש מכל המחשבות, לא מתחיל לחשוב את כל הדברים האלה, מתרכז בנשימה, אתה יכול גם לשים ככה את היד על החזה או על השרפת, ומתחיל לעשות נשימות עמוקות ואיטיות. לא כאלה התנשפויות. תן לי את הקצב, שאיפת אוויר של שנייה, 4 הוצאה, כי זה הנשימות הרגעה, או שמשהו כזה? נשימות, כן, להכניס אוויר לאט ולהוציא את האוויר לאט. וצריך להיות ממש שקטים כדי לא להעיר את בן או בת לא הזוג. התנשפויות, לא מנפחים בלון. לא זה, לא. לא כזה של סוף ספרינט, אלא נשימה ונשיפה. ואנחנו מתחילים לספור מ-1 עד 37. הגענו ל-37 בחזרה. עכשיו, תוך כדי יקפצו לנו כל מיני כאלה מחשבות. למה? כי הראש שלנו עובד ככה. אז כל פעם שפתאום קופצת לך, וואי, יש לי מחר פודקאסט לכזה ולא, אתה אומר לעצמך, לא עכשיו, אני עכשיו סופר נשימות. כל פעם, אתה לא רב עם עצמך, אלא כל פעם שאתה מרגיש איזושהי... כמו לספור כבשים כזה. בדיוק. אז זה תרגיל ראשון. תרגיל שני זה נשימה עם פאוזה. אותו דבר כמו קודם, אבל עכשיו אתה עושה נשימה, ובסוף הנשימה חצי שנייה הפסקה, הפסקונת פאוזה, ואז נשיפה, פאוזה. זה לא מכניס אותי קצת לסטרס, העצירת נשימה? אז כל אחד אז תעשה את התרגיל הקודם.
אז זה לדוגמה שני תרגילים של נשימה, מתוך כל מיני נשימה, זו פעולה שמרגיעה אותה. למה 37? כי אני מאוד מדיד, זה כמה שניות שאיפה, כמה שניות נשיפה, למה 37? זה אחת השאלות ששואלים אותי כל פעם, התשובה היא סתם. למה? אתה ממציא לנו עכשיו פה דברים. לא, זה שיש מומחה לשינה וזה. אז אני אגיד למה. הרעיון הוא בערך מחזור של נשימה בין 6 ל-8 שניות, תכפיל את זה בערך ב-40, אז אני רוצה שתהיה כמה דקות, עכשיו רגוע, מפוקס בנשימה שלך, תרגיע את עצמך. אם זה עובד, זה עובד, אם לא, אתה עובר לתרגיל הבא. אני אגלה לך סוד, זה עובד גם עם 39. אוקיי. סתם, חיפשתי מספר ראשוני. אוקיי, מגניב. זו התשובה. תרגיל נוסף, אני קורא לו 100 בחול. זה תרגיל של דמיון. למי שיש דמיון טוב, זה יכול לעבוד. אתה עוצם את העיניים ולוקח את עצמך לחוף הים. מתחיל לטייל בחוף וכותב 100 בחול. ואז מדמיין גל שבא ומוחק. ממשיך לטייל בחוף, 99. גל בא ומוחק. 98. זה גרסה משודרגת של לספור כבשים. זו אופציה אחת. אני אוהב. מעולה. אני קודם כל לקחתי, כי זה הים אותי באופן אישי מאוד מאוד מרגיע. במיוחד הרעש של הגלים, אני יכול מאוד להתחבר. בדיוק. הרעיון באמת, הוא... אחת המאמנות שלנו שלחה לי סרטון של הגלישה של המים. עכשיו, כאילו, אני ממש הרגשתי הגלישה של המים בבריכה, כאילו, עושה כזה רעש כזה, נכון. הכל שקט, הכל צלול. עכשיו, כאילו, הרגשתי שזה לבד מרגיע אותי. נכון מאוד. הים, יש משהו בגלים, בהמיה של הגלים, במחזוריות הזו שהגלים, יש משהו מאוד מרגיע, המון אנשים, בגלל זה לקחתי את זה, כי המון אנשים יש משהו בים שמרגיע אותם. אז אתה פשוט מטייל, הרעיון כאן הוא שאם אתה אומר לאנשים תסתכל על הים, אז אוקיי, באתי לים, חזרתי, כאילו, זה נגמר מהר. צריך סיפור שתחזק את זה. אז אם אתה הולך בים, ואתה מרגיש את החול, ואתה מרגיש את הרוח, ושומע את הגלים, ואתה סופר לאחור, אז זה מייצר איזשהו פרק זמן מרגיע כזה שעוזר להירדם. ואם לא, אז אני מחפש משהו אני קורא לזה משהו שאני טוב או אני אוהב. יש לי מטופלים שגולשים בסקי, משיטים סירה, אופנוע שטח, יש לי אפילו מטופל שהוא שף חובב, אז הוא מכין ארוחות, אחרי זה לפעמים הוא גם עושה את זה לבת זוג שלו. פשוט לעשות משהו בדמיון, רגוע, נעים, שעושה לנו טוב. סוג אחר של תרגילים זה תרגילים של סריקה של הגוף. כל מיני טכניקות שבעצם כשאנחנו מתעוררים ואנחנו בסטרס, אז העוררות הזאת היא מאוד מהירה אותנו, ואנחנו צריכים לעשות איזשהו תהליך של להוריד את הסטרס. אז בגדול שני סוגים. אחד, אני קורא לזה לקבץ ולשחרר. 5 סטים, קצת כמו חדר כושר. 15 שניות, מקבצים את השרירים, עוצרים את הנשימה, כאילו להרגיש את הטופ של הסטרס, ואז 45 שניות לשחרר את השרירים, נשימות עמוקות, להרפות, לשחרר. עוד פעם, חלק מסוים בגוף או פשוט... כל השרירים. כל השרירים. 15 שניות, מקבץ, מקבץ כל השרירים, ידיים, בטן, רגליים, ממש את כל השרירים, עוצר את הנשימה, ואז משחרר, ואז אתה מרגיש את ההרפאיה. עושה כאלה 5 סטים, זה לוקח 5 דקות. מאוד מרפא. באמצע הלילה, 2:21. כן, כן, לגמרי. אוקיי. והתרגיל השני זה... מתי אני מתחיל את זה? זאת אומרת שאני רואה שאני כבר לא נרדם איזה חצי שעה או ש... לא מחכה חצי שעה. התעוררת, חכה, אמרת לעצמך, התעוררתי, הכל טוב, אני תכף מרנם. חכה 5 דקות, רואה שאתה לא נרדם 10 דקות, מתחיל לעשות את התרגילים. לא עכשיו מחכה את השעתיים, כי אז זה כבר מכניס אותי לסטרס. כבר איבדנו את התרגיל השני זה להשקיע את הגוף במזרון. אתה מכיר את ההרגשה הזאת שאתה מגיע בסוף היום עייף, אתה נשכב על המזרון ואתה מרגיש שאתה שוקע, כזה שכל הגוף כבד, אז אני רוצה לייצר את זה כאילו קצת בצורה מכנית. אז אתה שוכב במיטה, מתחיל מהראש, ואתה מרגיש כאילו את הראש כבד על הכרית, את הצוואר, ואתה יכול ממש טיפה קצת ללחוץ את הראש כדי לייצר את התחושה הזאת. וברגע שאתה מרגיש... קח אותי שנייה אחת לכרית, הכרית יש לה השפעה, כאילו שרי, מלא טכנולוגיות, הראש על הצד, לישון, עם מה... הטכנולוגיה הכי טובה היא מה שנוח לך. באים אליי בערך, לא יודע, אחת ליצרני מזרונים, סמיכות, קריות, תמליץ וזה, ואני תמיד אומר להם, נורא קשה לי להתחייב כי... זה נורא אישי. יש כאלה שאוהבים קריות רכות, קריות קשות, קריות כאלה. אז כן כדאי לנסות לראות מה כן, באמת... כן. צריך להיות לך נוח. אבל
כמו שיש אנשים שעוברים טריקו, ויש כאלה שעוברים כופתר, וזה צריך לייצר סביבה נוחה, נעימה. ואז אם אנחנו חוזרים לתרגיל, אז אתה שוכב ומשקיע את הראש. וברגע שאתה מרגיש שהראש נהיה כבד, אתה עובר לכתפיים, ואז לגב, ולאגן, ולרגליים, ופשוט מדמיין שאתה שוקע לתוך הדבר. אבל גם מזרון זה אותו דבר? זאת אומרת שמה שנוח לך, כי דיברו על זה באולימפיאדה, שהמזרונים לא היו טובים, כן, שם עשו איזה משהו פח ממוחזר, אני יודע, מקרטון. וניסו בלי מזגנים, וכאילו ממש היו כאלה שדיברו על ליאון מרשן, ישן לפני ה-200 מעורב, 12 או 14 שעות. נכון. זאת אומרת שהוא כאילו היה כל כך חייב. זה המקומות שקצת מבלבלים כל מיני טרנדים של היו שם מיטות מאיזה קרטון ממוחזר וכל מיני מיזוג, לא יודע. אנשים לא רגילים לזה גם. ונכון. וזה מפריע לאנשים, כי יכול להיות שמישהו, המיטת קרטון הזאת נוחה לו ואז הוא ישן טוב. התחושה שלי שלרוב האנשים זה לא היה טוב. ולכן כן, צריך לייצר סביבה נוחה, נעימה, שבעצם מאפשרת את השינה. ומשהו באמת לגבי אותה שלפעמים, כאילו אנחנו כן מצליחים להירדם, אנחנו קמים הרבה ללכת לשירותים, ושאלה נשאלת זה, האם לשתות? ואם כן, כמה? ושנייה אחת, לאיזה גילאים, כאילו? אז כן, לשתות, כן, לא טוב ללכת לישון צמאים, זה יכול גם להעיר אותנו וזה. ללכת, ואם אתה מתעורר והולך לשירותים וחוזר ונרדם תוך 2, 3, 5 דקות, זה בסדר, זה ממש לא בעיה. זאת אומרת, גם אם אתה קם 4 פעמים בלילה... אם זה כבר 4 פעמים בלילה, אז כן צריך לשאול למה קמים 4 פעמים בלילה. יכול להיות שאתה מתעורר כי אתה בלחץ לקראת איזושהי תחרות, ואז אתה מרגיש שהשלפוחית התמלאה, אז אתה הולך להשתין וחוזר. אבל צריך לבדוק את זה, כאילו. וכן, צריך לזכור, לחץ, לחץ, לחץ. לחץ הוא כמעט האויב העיקרי של השינה. סטרס, עוררות, והרבה פעמים אנשים, אני תמיד מסביר להם אצלי בקליניקה, זה. כשאני מגיע הביתה עייף והשנוני ורוצה ללכת לישון בלילה, הדבר היחידי כמעט שמונע ממני זה העוררות. וכל עוד הן מתנגשות, זה שני וקטורים מנוגדים שלא נותנים לנו להירדם. והחוכמה היא ללמוד להפסיק להילחם. זאת אומרת, אם אתה מרגיש עוררות וסטרס, בדיוק הבוקר כתב לי איזה מטופל שהוא אתמול הרגיש איזה, ואז אני עונה לו, אז אל תנסה ללכת לישון, כי כשאנחנו מנסים ללכת לישון שאנחנו בעוררות, בסטרס, אם אתה חושב על תחרות מחר, אתה תשכב במיטה ותתחיל איזה, אז תעשה משהו שיסיח לך את הדעת, משהו שיעביר לך קצת הזמן, יוריד את הלחץ ואז תירדם. כאילו לקחת אותי ככה לפן של הספורטאים, אבל ספורטאי לפני תחרות הרי יש לו סיבה, זאת אומרת לפעמים זה הקריטריון לאולימפיאדה או משהו כזה, יש כאילו סיבה לא לישון, אז גם אפשר להשתמש בטכניקות האלה של הנשימה והכל כדי להרגיע ממש את הגוף. אצל ספורטאים אולימפיים או תחרותיים, אז באמת יש תמיד, יש קריטריון, יש משחק, יש איזושהי תחרות או מקצה, ואז יש סטרס מאוד ברור. אבל לכל אחד ואחד מאיתנו יש סטרסים כאלה ואחרים, כאילו לחצים שקורים בחיים. אז יש עולם שלם של ניהול, בעצם ניהול הלחץ. סתם, אנשים שהם, אנשים מאוד עסוקים בעבודה, שהולכים עם העבודה הביתה, כמו שאמרת שאתה מתעורר ומקליט, אז אני הייתי מציע לך. זה לא קורה כל הזמן, כן. כי אני מצליח לאזן את עצמי. אנשים שכן, שהולכים הרבה פעמים, יש לי איזה מטופלת מהייטק, שגם כן היא מאוד זה, אז אני אומר לה, בואי ננסה שברבע שעה, 20 דקות האחרונות של יום העבודה, את רושמת לך את כל המטלות שיש לך, את כל הדברים שמטרידים אותך, ואז גם את כותבת מה את הולכת לעשות מחר. למה? זה לא שהיא לא תהיה טרודה בזה, אבל כשהיא הולכת לישון או כשהיא מתעוררת, אז היא אומרת לעצמה, אוקיי, אני יודעת שזה מטריד אותי, אני יודעת גם מה אני הולכת לעשות מחר, אבל עכשיו אני הולכת לישון. זאת אומרת, יש המון דברים, יש עולם שלם של מיינדפולנס, של תרגולים שאנחנו עושים ביום בכלל, או מדיטציות שאנחנו עושים ביום בעצם כחלק מניהול הלחץ, כדי לאפשר לנו לישון טוב. כאילו, אם אתה מגיע ל2 בלילה ואתה בלחץ, אז אפשר לעזור, אבל צריך פה איזשהו תהליך שמנהל את כל זה עוד קודם. אמרו לי כמה חבר'ה באמת שמתאמנים עכשיו לאליפות העולם בשחייה בקרח, יש עולם כזה, ואמרו שבעצם אמבטיית קרח בערב, עוד פעם, לא נחקר, אמבטיית קרח בערב, 3 דקות, 3 מעלות,
זה כאילו משחרר אותם. בעצם הקור הזה, הרבה פעמים מהיר אותנו. אדרנלין, דופמין למוח. טוב, לא טוב. מה? בסוף זה תמיד, תמיד השאלה מה זה עושה. קשה לי להבין איך, אבל בוא נגיד, אם מישהו בא ואומר לי, אני עושה אמבטיית קרח ב-10 בערב, נכנס למיטה, נרדם, ישן טוב, וקם בבוקר הענן וזה, לי באמת אין מה להגיד משהו רע. אני כן חושב שאמבטיית קרח ב-10 בערב באמת מכניסה סטרס לגוף, עוררות, משחררת אדרנלין, קורטיזול, דופמין, כל מיני חומרים בגוף שיכולים לגרום לעוררות, אבל בסוף יכול להיות שזה עובד, ולמי שזה עובד, מעולה. ויש, אני רואה, יש אימון מסוים, במקרה ביום ראשון, בשעה 9 בערב, שמי שלא רגיל לשעה הזאת להתאמן 9 עד 10 וחצי, אימון מאוד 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 קשה, דווקא ביום ראשון, לוקח להם זמן להירדם. כאילו עכשיו אני אומר להם, פיזיולוגית, לוקח לכם חודש להסתגל למשבצת זמן. עכשיו, יש אנשים שזה הזמן שהם יכולים להתאמן בערב. איך בכל זאת, כאילו, איך בכל זאת הם ירדמו אחרי אז כן. אימון שהוא מאוד עצים? בגדול אני מאוד ממליץ בכלל על פעילות גופנית, כל אחד מה שהוא אוהב, מה שהוא מסוגל להתמיד בו, מה שעושה לו טוב והרגשה טובה, זה יכול להיות שחייה, זה יכול להיות חדר כושר, זה יכול להיות הליכה, זה יכול להיות, קודם כל, תמצא משהו שאתה טוב בו, שעושה לך טוב, שנותן לך הרגשה טובה, פעילות גופנית, מעבר לתרומה הפיזית שלה, זה עושה פה טוב ועושה פה טוב. זה מבחינתי שקול לגמרי לתרגול של מדיטציה או מיינדפולנס. אז זה דבר אחד. כן, זה יכול להיות בעייתי לחלק מהאנשים ב9:30 בערב, כי אם הם מסיימים את זה 9, הם מסיימים את זה 10:30, אז שוב, העלאה הזאת של הדופק ושל טמפרטורת גוף, ושכל הדבר הזה ייקח קצת זמן לגוף בעצם להירגע ולהיות מסוגל לחזור, בעצם להוריד את כל העוררות הזאת כדי להיות מסוגל להירדם. שוב, השאלה תמיד היא אם גם אני אומר להם לא לאכול, כאילו, אני באופן אישי באותו יום ראשון, אני לא אוכל בערב, כי אני יודע שהגוף שלי עוד צריך לעכל את הכל, אז אני ממש כאילו מנקל לי את הגוף אחרי האימון הזה. אז זהו, זה נורא תלוי. אם אמרת לי קודם שאתה טיפוס בוקר, אז אתה יכול לסיים את האימון הזה ואולי להירדם מהר, טיפוסים שהם יותר לילה, יכול להיות לקחת להם יותר זמן, כי גם ככה המנגנון שלהם שנרדמים. שוב, צריך למצוא את הזמן, ואם חשוב לך להתאמן, אז צריך למצוא את החלונות זמן שהם מאפשרים לך גם לנהל אורח חיים פרודוקטיבי בעבודה, בלימודים, וגם לעשות פעילות גופנית. שוב, כל אחד בזמנים שמתאים לו. בוא ניקח שנייה אחת את האימהות הצעירות, עם ילדים קטנים, לא קל. שהם לא קל, לא, ממש ממש מורכב. והם בעצם, השינה שלהם היא כל הזמן קטעים מאוד מאוד קצרים. כמה טיפים באמת לאותה אימא עם תינוק שמתעוררת כל הלילה? אז קודם כל לדעת שזה תקופה וזה עובר. והדבר השני זה כשאת יכולה לכי לישון, תעזבי את הכביסה, תעזבי את האוכל, אם את מרגישה עייפה שנונית, תלכי לישון. זה קצת דומה כמו חיילים בטירונות. כל הזדמנות שיכולים, שימו ראש, תירדמו, תשלימו שעות שינה. והדבר השלישי זה עזרה. תבקשי עזרה מהבן זוג, תבקשי עזרה מהמשפחה, מההורים, אפילו אם צריך לקנות עזרה בכסף, לבשל, לנקות, בייביסיטר. כי אז הגוף קורס, ואז אנחנו בכל מקרה נצטרך עזרה. נכון. לא צריך להגיע לשבר כדי זה, אלא לפני שמגיעים לזה, לעזור ולדעת שזה עובד, אם אנחנו עושים כמה דברים נכונים, שבעצם התינוק שלנו יהיה מסוגל בגיל 5-6 חודשים כבר להתחיל לישון לילה. אז זה יתחיל להשתפר, זה יכול להיות מאוד מאוד קשה בהתחלה. לפני שאנחנו נדבר על ילדים ומה אנחנו עושים שהילד שלנו מתעורר וכמה טיפים שם, זרקנו רק בפרק הקודם על אלכוהול. אבל בעצם אלכוהול יכול לגרום לנו להירדם, אבל אז אנחנו מתעוררים ולא ישנים טוב. נכון. אז תסביר רק את התופעה הזאת של מה כן קורה וכאילו כוס יין או כאילו... אז צריך פה להגיד את זה בזהירות. באמת, אם אנחנו שותים, אוהבים לשתות כוסית יין, כוס וויסקי, שתייה חברתית בשביל הכיף, שותים כוסית בערב או באירועים חברתיים, אין עם זה שום בעיה. מתי זה מתחילה להיות בעיה? שאלכוהול הופך להיות כלי בעצם כדי להירדם. ולמה זה עובד?
כי באלכוהול יש חומרים שעובדים בדומה לכדורי שינה, בעצם הם פועלים על מנגנונים במוח שמורידים את רמת הערנות והעוררות ומגבירים את הצורך או את היכולת בשינה. אבל זה עובד ל3-4 שעות ואז יש ריבאונד אפקט שהוא מעורר. לכן אלכוהול יכול לעזור בהירדמות. בגלל זה אנחנו מתעוררים אחר כך והשינה שלנו היא פחות טובה, אנחנו קמים מאוד עייפים שלא לדבר על יכולת. וחוץ מזה לאלכוהול כצריכה כרונית יש לו השפעות לא טובות, גם מבחינה של השפעות על הכבד, גם השפעה של, הוא מכיל הרבה קלוריות, אז זה יכול גם לגרום לעלייה במשקל, זה יכול להחמיר הפרעות נשימה בשינה, זאת אומרת, אלכוהול הוא לא דרך טובה לטפל בבעיות שינה. אז כל מי שרצה לשתות בקבוק לפני הזה, פחות. ובאמת בוא נדבר על ילדים. הרבה פעמים הילד אומר בואו כמו שאמרת, תהיו לידי, והם גם כן לא מצליחים, יש להם חלום. איך אנחנו בעצם מתמודדים כהורים עם ילד שקשה לו יותר להירדם? כן, עכשיו, תקופה הזאת של המלחמה, יש הרבה ילדים שנחשפים, אם רוצים או לא, להמון דברים קשים. אז מה הטיפים? נדודי שינה, חושבים על אנשים מבוגרים. אז נכון, נדודי שינה זה הפרעה של אנשים מבוגרים, והיא שכיחה מאוד אצל מבוגרים, אבל גם מאוד שכיחה אצל ילדים. ושוב, המפתח כאן הוא סטרס, לחץ. ילדים, אם זה מחרדות, אם זה מפחדים, אם זה הפחד לשחרר, פחד מהחושך, זאת אומרת, אצל ילדים, ואז צריך לתת מענה לצורך של הילד. לפעמים אני שומע, זה כל פעם מדהים אותי מחדש, לדוגמה, אם ילד אומר שהוא מפחד ממפלצות, אז אומרים לו אין מפלצות. זה לא עוזר. זה לא הפתרון. כמו להגיד, מה אתה מפחד? זה כמו להגיד למבוגר, תגיד, אני מפחד ממחבלים, יגידו לך, אין מחבלים. זה לא עונה לצורך, צריך לענות לצורך של הילד, צריך לתת לילד כלים איך להתמודד. אז זה יכול להיות ממשהו נורא פשוט, שמשאירים מנורה. או זה יכול להיות שקונים לו איזה חרב כזאת, שאומרים לו שזה חרב קסמים, שזה... מגניב. צריך לתת מענה לקושי של הילד, או אם ילד פוחד להישאר לבד, צריך לתת לו כלים, משהו שייתן לו. איזה חרב ככה שהוא יהיה כל יכול להיות בובות, יכול להיות, נגיד, נותנים לילד איזושהי בובה, שמספרים לו בעצם, מעבירים את הקושי לבובה, ונותנים לילד לתת את הפתרון, ואז הילד מרגיש אחראי, ואז הוא בעצם... לחשוב על פתרונות, ולדעת שילדים, אם אנחנו מקנים להם כלים נכונים, זה ילווה אותם כל החיים. יש לא מעט מחקרים שמראים שילדים, תינוקות, שיהיה להם בעיות שינה בילדות, זה חוזר אחרי זה בבגרות, לכן שווה להשקיע, לטפל בזה, שזה קטן. וכאן יש נורא סגנונות של הורות, ובגלל זה כשמגיעים אל ההורים, קודם כל אני צריך לברר מה הסגנון של ההורות. כי יש הורים שרוצים לישון ביחד עם הילד במיטה או בחדר שלהם, ואם זה בסדר להם וזה מתאים להם, לי אין שום בעיה עם זה. לי זה לא עובד. לא מתאים. יש כאלה שחוזרים מהבית חולים, והילד במיטה תינוק בחדר אחר, וזה בסדר עם זה. ולכל סגנון הורות צריך להתאים טיפול בהתאם למה שהוא צריך. מה שצריך לזכור בסוף, זה קודם כל שכל התינוקות ישנים. זה התנהגות, כמו שאמרנו קודם, זה צורך פיזיולוגי, כמו אוכל, כמו שתייה. תינוק תמיד ישן, יש שונות מאוד גדולה בין תינוקות. יש תינוקות שישנים מעט, אולי 10-12 שעות ביממה, יש תינוקות שישנים 16-18 שעות. אז זה מאוד משתנה, אבל אנחנו יכולים להסתכל על דפוסים, ואפשר לעזור לילד ללמוד, לרכוש, כמו שהוא רוכש הרגלי ניקיון, הרגלי למידה, אפשר גם ללמוד איך להירדם או איך לישון כשהוא מתעורר. אז ממש ככה לקראת סיום ילדים, בואו ניקח מגילי 4 עד ככה 12, תן לי ככה את הרוטינה, אין נכונה, יש באמת התאמה, אבל מתי המלצה כזה, אוכל, מתי להמם אורות, מתי ללכת לישון? כמו במבוגרים, שההורים צריכים להחליט מה הזמני שינה שהילד רוצה, לא לצפות שאם 8 או 9 אומרים לו הולך לישון, שזה יקרה מיד, זה ייקח זמן. אלא אם כן זה זמן איכות של ההורים, שהם no more kids, 9:00. אבל אם אתה רוצה ב9, אז ב8:59 אל תשלח אותו למיטה, כי ייקח לו זמן והוא יצא בזה, אלא להתחיל את זה עוד קודם. פעילות רגועה. זה יכול להיות לדבר עם ההורים. אני מאוד אוהב הורים שקצת קיצי, קצת מקשקשים עם הילד, אם הוא קצת יותר גדול או בוגר, קצת מדברים איתו על הגן, על בית ספר, קצת סיפורים, קצת פינוקים, קצת זמן איכות. אני אומר לילדים 2 דקות,
אז הם מדברים איתי על דברים אחרים, 2 דקות אני נשאר כאילו לפעמים עם הקטן, אבל כשהוא מדבר איתי ושואל אותי שאלות, הוא אומר לי, זה לא נחשב ב2 דקות. בדיוק, בעצם מה הוא אומר לך? הוא אומר לך, אבא, אני רוצה להיות איתך, אני רוצה לדבר איתך, אני רוצה קצת זמן איתך. אז נכון, בסדר, אנחנו אנשים עסוקים, אנחנו עובדים, ויש לנו את הפעילויות שלנו ואת הדברים שאנחנו עושים, אבל להקדיש זמן לילד, כי אם לא, הוא יופיע אצלך ב2 בלילה, והוא ירצה אז, כי הוא ידרוש. הוא קצת כמו ועד עובדים. ומתי לחתוך את המסכים? אני לא יודע אם החיתוך מסכים זה מילה יפה, אבל... בכלל, באופן כללי, צריך להקפיד על הזמן שילדים חשופים בכלל למסכים, כל מיני אורח חיים יושבני, חוסר פעילות, תכנים בוא נגיד חצי שעה לפני, בטח בוא נגיד שעה, במינימום חצי שעה לפני שהם הולכים לישון. רגוע, סביבה נעימה, ושוב, לפי הסגנון הורות, להיות סבלנים, לדעת שילד צריך ללמוד להירדם, לא לצפות שזה יקרה מעצמו, והוא צריך עזרה לפעמים, או צריכה עזרה, אם זה ידע, אז צריך לעזור לה בעצם להיות מסוגלת להירדם ולהיכנס לשינה. דוקטור עמית גרין, מומחה לשינה, פסיכולוג, וואו, היה מאוד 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 מרתק, מאוד מעניין, מאוד חשוב כדי להתמודד עם סטרס והחיים המשוגעים שלנו פה. תודה רבה, ותודה לכם שהקשבתם לנו.